אהלן, בואו נבדוק אם נוכל להשתמש בידע שצברנו על משפט גרין על מנת לפתור אינטגרלים קווים ממשיים. למעשה, לפני שנתחיל בדוגמה, נבהיר משהו על משפט גרין. כל הדוגמאות שעשינו היו שהיה לנו תחום כמו זה. ופנים התחום היה משמאל למה שחצינו. לכן, בכל הדוגמאות זזנו נגד כיוון השעון, ולכן התחום היה משמאל ל... אם תדמיינו שאתם הולכים לאורך המסלול בכיוון הזה, זה תמיד יהיה לשמאלנו. זה המקרה שבו משפט גרין ישים. אם ניקח אינטגרל קו לאורך המסלול הזה, אינטגרל קו סגור, אולי אפילו נוכל לאפיין את זה כך. תשימו לב שבספרי לימוד מסוימים, לאורך העקומה C של F נקודה DR, זה מה ששווה לאינטגרל הכפול על גבי התחום R של החלק של Q ביחס ל-X פחות החלק של P ביחס לשטח YD. וכמו שאומרים, ורדי. רק תזכורת, עכשיו ה-Q וה-P האלה נובעים מהרכיבים של F במקרה הזה. את ה-F נרשום כ-F של XY שווה ל-P של XY. כפול רכיב ה-I ועוד Q של XY כפול רכיב ה-J. זה מקרה שבו פנים התחום נמצא משמאל לכיוון שבו זזנו במסלול. אם זה היה בצד ההפוך, אז היינו שמים סימן מינוס כאן. אם החץ הזה היה בכיוון השני, נשים סימן מינוס, ונוכל לעשות את זה כי אנחנו יודעים שכאשר לוקחים אינטגרל קו דרך שדה חצים, וקטורים, אם נהפוך את הכיוון, זה נהיה היחס השלילי של זה. ראינו את זה לפני מספר סרטונים. כאשר הבנו את זה, הורה הנוחות של השימוש במשפט גרין כאן למעלה. אבל נפתור בעיה. נניח שיש לנו את האינטגרל קו, ונגיד שאנו על גבי העקומה, נגדיר את העקומה עוד רגע. אך נניח שהאינטגרל שאנו מנסים לפתור זה x בריבוע פחות y בריבוע dx ועוד 2x y dx. העקומה שלנו גם נותנים לנו את הגבולות. הגבול זה התחום. נעשה את זה בצבע שונה. העקומה זה הגבול של התחום הנתון על ידי כל הנקודות x, y, כך ש-x גדול מ- או שווה ל-0, קטן מ- או שווה ל-1, ו-y גדול או שווה ל-2x בריבוע, וקטן מ- או שווה ל-2x. אז נצייר את התחום שאנו מתעסקים איתו עכשיו, נצייר את ציר X וציר Y, סליחה, ציר Y וציר X. כעת בואו נחשוב, ה-X זה מ-0 ל-1. לכן אם נעשה זה מן הסתם 0, נניח ש-X שווה ל-1, אז אלה כל ערכי ה-X, ו-Y משתנה, זה מעל 2 כפול X בריבוע ומתחת ל-2X. לרוב, אם מגיעים למספרים גדולים מספיק, 2 כפול x בריבוע יותר גדול. אך אם זה מתחת למינוס 1, זה מנסה יהיה קטן יותר מזה. לכן הגבול העליון זה 2x, אז זה 1 פסיק 2. זה הקו y שווה ל-2x, זה הקו y שווה, נצייר קו ישר יותר מזה. הקו y שווה ל-2x נראה בערך כך, זה כאן. זה y שווה ל-2x. אולי נעשה את זה בצהוב. החלק התחתון של הקומה הזה, זה y יהיה גדול מ-2 כפול x בריבוע. זה יכול להיראות כך. כמובן שהתחום שמדברים עליו זה ה. אך אנחנו אומרים שהקומה זה הגבול של התחום, אנחנו נזוז בכיוון נגד השעון. נפרט. הקומה שלנו, נוכל להתחיל בכל נקודה שנרצה, אך נזוז כך. אז נגיע לנקודה הזו, ונחזור לאורך העקומה העליונה, פשוט כך. זה ענה לתנאי שפנים התחום תמיד יהיה בצד השמאלי שלנו, ואנחנו יכולים לעבור למשפט גרין, ואיננו צריכים את הערך השלילי של זה. נכון? נגדיר את התחום שלנו, פשוט נמצא את התחום. האינטגרל הזה יהיה, נעשה את זה כך. y משתנה מ-y שווה ל-2x בריבוע ל-2y. שווה ל-2x.
אולי נעשה אינטגרציה ביחס ל-y קודם, ואז x נעשה את החלק, החיצוני. הגבול של x מ-0 ל-1, הם סידרו מראש שיהיה לנו אינטגרל לא מסוים, כעת רק צריך למצוא מה קורה כאן. משפט גרין, משפט גרין, משפט גרין. ה-f שלנו ייראה כך. ה-f שלנו ייראה כך במקרה הזה. ה-f זה ה-f של xy, זה יהיה שווה ל-x בריבוע, פחות y בריבוע i, ועוד שני xy j. ראינו את זה בהמון סרטים. לוקחים את המכפלה הפנימית של זה עם dr, מקבלים את הדבר הזה כאן. הביטוי הזה כאן הוא ה-p של xy שלנו. הביטוי הזה כאן הוא זה ה-q של xy. כאן אנחנו הולכים ליישם את משפט גרין כפי שהיא. החלק של q ביחס ל-x, ניקח את הנגזרת של זה ביחס ל-x, יהיה לנו בסוף את ה-2y. מזה אנחנו הולכים להחסיר את החלק של p ביחס ל-y. אם ניקח את הנגזרת של זה ביחס ל-y, זה נהיה 0, ואז כאן יש לנו את הנגזרת ביחס ל-y הזה, שהיא מינוס 2y. פשוט כך. זה מפשט ל-2y פחות מינוס 2y, זה 2y ועוד ועוד 2y. אנחנו פשוט מחסירים את השלילי, נכון? אוקיי. או את זה בפנים, ורק כדי לחסוך מקום, זה בפנים, זה פשוט 4y. לא נשכתב את הגבולות. זה כאן, זה אותו דבר כמו 4y. החלק הזה של q ביחס ל-y, 2y פחות החלק של p ביחס ל-y, שזה מינוס 2y. אם מחזירים שלילי, מקבלים חיובי. יש לנו, ניקח את הנגזרת הקדומה של החלק הפנימי ביחס ל-y, ונקבל 2 כפול y בריבוע. נעשה את זה מעט נמוך יותר, כאן, יופי. נקבל 2 כפול y בריבוע, אם ניקח את החלק ביחס ל-y, נקבל 4y. נחשב את זה מ-y שווה ל-2 כפול x בריבוע, עד y שווה ל-2x. ואז יש לנו את האינטגרל החיצוני עדיין כאן. ה-x זה מ-0 ל-1 dx. הדבר הזה ישווה לאינטגרל מ-0 ל-1. ואז נחשב את זה ב-2x. שמים 2x כאן, 2 כפול x בריבוע, זה 4 כפול x בריבוע, זה 2 בריבוע, x בריבוע, זה 4 כפול x בריבוע, כפול 2, שווה ל-8 כפול x בריבוע. פחות, נשים את זה שם, זה 2 כפול x בריבוע, שזה 2 כפול x ברביעית. ו-4 כפול x ברביעית כפול 2, זה 8 כפול x ברביעית. האם עשינו את זה נכון? זה 2 כפול x בריבוע, נשים את זה שם, בשביל y, נחליף את y בזה, זה בריבוע, זה 4 כפול x ברביעית, כפול 2 זה 8 כפול x ברביעית, נהדר. עכשיו, dx, נכון? זה די ברור, זה אינטגרל חד-ממדי. זה יהיה שווה ל... פשוט נעשה את זה כאן. זה יהיה שווה לנגזרת הקדומה של 8 כפול x בריבוע, שזה 8 חלקי 3 כפול x בשלישית. הנגזרת הקדומה של 8 כפול x ברביעית, זה מינוס 8 חמישיות x בחמישית. אז נחשב את זה מ-0 ל-1, או שנוכל לשים קו קטן ב-n. כששמים 1 כאן, מקבלים, נעשה את זה בצבע אחר, נקבל 8 חמישיות כפול 1 בשלישית, שזה 8 חמישיות פחות 8 חמישיות פחות 8 חמישיות. נכון? 8 חמישיות פחות 8 חמישיות. ואז יהיה לנו מינוס כאשר שמים 0 כאן. פשוט נקבל אוסף של אפסים. סליחה, טעות, זה כמעט עשה בלגן שלם. זה 8 חלקי 3, 8... 8 חלקי 3 כפול 1 בשלישית פחות 8 חלקי 5 כפול 1 בחמישית. זה מינוס 8 חלקי 5. כאשר נחסיר את 0, נעריך את 0 כאן. פשוט נקבל אוסף של אפסים, אז לא צריך לעשות שום דבר נוסף. כן, צריך רק להחסיר את שני השברים הללו. נשתמש במכנה משותף 15. כמובן שה8 חלקי 3 יישאר אותו דבר אם נכפיל את המונה במכנה פי 5. זה 40 חלקי 15. אם נכפיל את המונה במכנה פי 3, זה 24 חלקי 15.
זה מינוס 24 חלקי 15, ונקבל שזה שווה, זה שווה, 40 מינוס 24, זה שווה ל-16 חלקי 15. נכון? לסיכום, הצלחנו בעזרת משפט גרין, למצוא את התשובה לאינטגרל כאן למעלה, זה שווה ל-16 חלקי 15, נקווה שזה היה לכם לתועלת, נעשה עוד דוגמה בסרטון הבא.